אתה יודע מה? אתה מבזה את הציבור החרדי. לא שיש לי המון כבוד. לא שיש לי המון כבוד. מה אתה מביא? מביא ליצן בין דמותו של חיים מילה ודומם, אחרי שכל... אנו לבן, אני רוצה לומר דבר אחד. שם הציבור החרדי. יונתן שרייבר. אנחנו רוצים להודות לדנה אינטרנשיונל, שבעצם הביאה לנו את הכבוד. אני רוצה לומר בשם הציבור החרדי, שהביא לנו את הכבוד, שבעצם רואים שהרמה התרבותית של העולם החילוני והתחתונים של להקת בת שבע ודנה אינטרנשיונל. אז אמר, זמר ולא זמרת. זה בעצם מה שקורה. אני רוצה להעיר על זה, תראה, יש פה הרי בכל זאת בהפוך על הפוך איזה נקודה. משום שבעקבות זה שהחרדים עושים מזה עניין, אגב הייתי ממליץ לדובר הראשי שלהם, בניזרי, שכל פעם שיש עניין של הומואים, הוא מתנפל על זה באובססיה כזאת, אולי כדאי ללכת לטיפול. היית מוכן שהבן שלך יהיה הומו, דרמר? רגע אחד, למה דיף של בית המוח? עכשיו, אני רוצה להגיד, הדבר... כן. דאגנר, משפט לסיום. העניין... לא מלפיל את... רגע, רגע, רגע. אין לך שביזוי... ברוך השם, יש לי בן הטרוסקסואל. שההומואים מאוד אוהבים אותו. אבל אני רוצה להגיד לך, אם אני הייתי צריך לבחור בין בן הומו לבין בן כמוך, אני בעד בן הומו. אבירם הגולן. אבירם הגולן. סקר מפתיע יחסית. סקר מפתיע במתירנות. הסקר אולי מפתיע כמו שאנשים לא מקדישים לזה כל כך הרבה מחשבה. הדבר המדהים שמתקשר כמובן לאייטם הקודם, הוא המחשבה היתרה שמקדישים חיים מילר ודומה. אני רוצה לומר לך, אני עכשיו מדברת את כל מילה. רגע, בוא נקבע פה כמה כללי משחק. אתה לא מתערב אחרי כל משפט, אתה לא מתערב אחרי כל מילה. החליטו שלא ממשיך בקדנציה הבאה, אמנון, אני חייב לומר דברים דברים. האיש לא מייצג, אדמור מיגור... אבל אם אתה רוצה כדי להישאר ולהגיד אותם פה עד הסוף... אדמור מיגור, אבירם אמרה מקודם שאדמור מיגור אמר לו... אם אתה רוצה להישאר ולהגיד אותם פה עד הסוף, אני מבקש ממך... אדמור מיגור... יונתן שרייבר, אני מבקש לך לא להגיב אחרי כל מילה, אוקיי? כן. אנשים כמוך עכשיו... באמת יושתקו על ידי אנשים כמו אדמור מיגור מפני כן. שאתם מביאים לא רק ביזיונות חוזרים, אתם מסלימים את אתם חיים הנרק... מילר, לא אנחנו. גם אנשים כמוך כן. בצעקות. אתה עכשיו לא יותר נותן לחיים מילר. פשוט תצטרך לעזוב. אני רוצה... מנחם שזב, כן. טוב, גם מנחם שזב. הסקר הזה אולי הפתיע את הצוות. הוא לא הפתיע אותי, הוא לא הפתיע רבים מהקהילה. שלנו מפה שאנחנו מרגישים את השינוי באווירה בעשור האחרון במדינת ישראל, שינוי כביר באווירה. לולא השינוי הזה, דנה לא הייתה מצליחה. לא היה יושב בן אדם מהליכוד, נציג הליכוד בוועד המנהל, כמו גיל סמסונוב, ובוחר את דנה. יפה, גיל סמסונוב. אבל אני רוצה להגיד לך עוד משהו. יפה, אוקיי, גם לגיל סמסונוב. מה זה שיודע על השינוי הזה יותר מכולם, זה דווקא הציבור... או הפוליטיקאים של הציבור החרדי, בגלל לא. זה איש מהם. גיל לא, סמסונוב, סליחה, רגע, אתה ישבת בראש לא הוועדה, אתה ישבת בראש הוועדה שבחרה, וזה בחירה די מפתיעה של ועדה, עם אלה, עם ציבור רחב של ממסד, של ועדה שבוחרת, אתה נציג הליכוד בוועד המנהל, אתה גאה בבחירה, אתה בטוח שעשית נכון? אני מאוד גאה בבחירה, התוצאות מדברות. אני דקה אחרי ששמעתי את השיר, אמרתי לפרוטוקול של הישיבה, השיר הזה יזכה במקום הראשון ברוויזיון. השירים האחרים היו גרועים מאוד, זה היה שיר שהיה ברמה הרבה יותר גבוהה, והיה ברור לי, אולי כפרסומאי, חיפשתי גם את הבידול, והשגנו גם את הבידול, וניצחנו את התחרות. ניצחנו את התחרות, וזאת הייתה המטרה. וכמו שבמכבי תל אביב אנחנו משחקים עם ארל וויליאמס או אלסי פרי או היום ווייט, כך אנחנו עושים את השיקול לגבי כל... יואב גינאי, מחבר השיר, נמצא באולפננו בתל... איננו אומרים לי, אז אני רוצה לשאול את אירית לינור שנמצאת באולפן בתל אביב. דנה אינטרנשיונל, שלום לך אירית לינור. שלום. את חושבת שהעולם ראה בגימיק או שהעולם ראה בזמרת? זהו, כמו כולם, פשוט טובה יותר מכולם. תראה, אני לא יודעת, אני קודם כל רוצה להגיד בתור חובבת אירוויזיונים שאני מברכת את דנה על הזכייה ומאוד נהנית עם האירוויזיון. אבל אם, אני לא יכולה לנחש למה היא זכתה, אבל אני חייבת לומר שכחובבת אירוויזיונים אני שמחה על הבחירה, כחילונית, קצת מביך אותי שהחזית שלנו במאבק בכפייה החרדית הוא בבחירת הנציג שלנו לאירוויזיון ובמה ילבשו להקת בת שבע. איכשהו יוצא שהקייסים האלה קצת קטנים על הסיפור. אז את פה ביחד עם יונתן שרייבר, ביחד באותה סירה.
עם העיתונאי החרדי יונתן שרייבר. אני רוצה להתווכח עם החילונים על פולחן הגוף של החילונים, על זה ש... למה אני צריכה? אני רוצה להתווכח על זה שרקדנים עובדים ערומים. אני רוצה להתווכח, אני רוצה לסמוך באירוויזיון בלי להתייחס לשום דבר. אין לך ברירה, הם קובעים איפה החזית, הם קובעים איפה המלחמה, ושם צריך להתייצב. ואני רוצה לקבוע את החזית הזאת. אני רוצה לקבוע את החזית הזאת. עכשיו נקבעה חזית אחרת שיש עריקה מבתי הדין הרבניים לטובת בתי דין המשפחה. זאת מלחמת תרבות. להבחין בין מלחמת תרבות ובין מלחמה שהיא מלחמת תרבות. התחתונים זה התרבות שלכם? אתה תפסיק להפריע. התחתונים זה התרבות שלכם? יעל דיין, אני רוצה להבין. אני מבקש להשתיק אותו. אני מבקש להשתיק אותו. אין לך מושג על מה אתה מדבר. אני אין לי ויכוח איתך, בחייך. אני רוצה... אתה כבר בתת רמה, כבר התחתונים זה... זה גובה, זה גובה. אבל אני רוצה לשאול אותך, זה רמת הטיעונים שלך. אתה תתן לי לדבר, קודם כל. אמרת את המשפט הזה ארבע פעמים. אתה תתן לי לדבר. כן, אבל תשים לב, מה נלחמה תרבותית שיש עוד בישראל? אני מבקשת לסיים את המשפט האחד. אני רוצה לומר, אני מבקשת לומר, שאין כאן עניין של מלחמת תרבות, אלא יש כאן משהו יותר עמוק, משום שגם דנה וגם עניין של בצ'ר, והוא מלחמה על זכויות אדם. ולכן זה הקשר, זה לא שאלה אם היא לסבית או אם מישהו הומו או מי זה. אנחנו מדברים על הזכות של בן אדם להיות שווה למרות שהוא שונה. וזה הבסיס של כל העניין. ובזה אנחנו מנצחים. בזה אנחנו מנצחים. לכן קיבלת את הסקר הזה. בעד שוויון זכויות להומוסקסואלים. עופר נחשון, מדינת ישראל יצאה מהארון בלילה הזה שדנה אינטרנשיונל הופיע שם? כל הגילויים האלה בכיכר רבין מתנשקים בחורים? תבוא לכנסת ביום הגאווה, תראה שזה כבר... עופר נחשון. כמו שאמרת בפתח דבריך... יוסי שווינגר נוטש אותנו, אני מבין. כי לא, אתה לא... כמו שאמרת בפתח... בוא שב עמנו, ואני עוד מעט אגיע אליך. כן, עופר נחשון. כמו שאמרת בפתח דבריך, לא היו בכיכר רבין רק הומוסקסואלים שהתנשקו, יש שם הרבה סטרייטים וחילונים סתם וגם דתיים שבאו לחגוג. אני יכול לומר לך בלב שלם שזה היה יום של קודם כל ניצחון למדינה שלנו על בימת האירוויזיון. כן, דנה הביאה לנו כבוד גדול וגאווה גדולה. הוא הביא לנו, לא הביאה. דנה הביאה לנו, תסתום את הפה שלך. אתה תחליט מאמין של בן אדם. אתה תחליט, דוקטור. אני לא הפרעתי, תסתום את הפה. כן, אני רוצה עכשיו להראות לך... יוסי שווינגר. אני רוצה להראות לך קטע מהדברים של דנה אינטרנשיונל מיד אחרי הזכייה שלה באירוויזיון, ואבקש את התייחסותך. אתה לא צריך להראות לי, אני מאוד מצטער שלוקחים את בורא העולם שיבחר באירוויזיון שירים. אל תעשו את זה רק. עוד רגע תראה את הקטע, בבקשה. האלוקים איתה. ואני מרגישה שאלוהים איתי, ואני אוהבת אותו והוא אוהב אותי, וזאת הוכחה הניצחת. ואני לא צריכה לבקר אף אחד. אם לאנשים יש מצפון, הם צריכים לשבת ולעשות... חושבים עם עצמם. ולהזיב את המסקנות לבד. אני לא דוחפת ואני לא כופה על אף אחד שיקבל אותי. זאת ההוכחה ואנחנו עשינו את זה, מה שב-20 שנה אף אחד לא הצליח לעשות, ואני זוקפת את זה לזכות כולנו. יוסי שווינגר, אני רוצה לשאול, לא, עכשיו רוצה לשאול את יוסי שווינגר. תראה, א', מדובר בבן אדם מאמין, ב', אני מניח שאתה כמו דנה מאמין שכולנו ברואי האל. למה בעצם אתם כל כך מתנגדים? הרי אתם במילא לא בתרבות החילונית. הרי לא רק דנה, גם אביב גפן מאוס ביניכם. אז למה אתם מתעסקים בזה בכלל? תראה, אני חייב לתת לך איזה משפט לפני שאני ענה. אני קצת חש שירורי חרטה שהגעתי על הנושא, לא חשבתי שזה יתפתח ככה, אבל לגופו של עניין. מה חשבת שאנחנו הולכים לדבר? הציגו לי את הנושא קצת אחרת ואני מצטער, אין לי טענות אישיות אליך. לגופו של עניין, אני רוצה להגיד דבר אחד. אם אני כל היום, כל דתי שקם בבוקר, יצטרך להתעמת עם המעשה ליצנות היומיומי של מילר, אז פספסנו את העניין. עוד מעט יהיה במקום תופעה של מיליטריזם, יהיה מילריזם. כל בוקר הקפה קצת מקולקל או קר, יום אחד זה פסטיבל ישראל, יום אחד זה הפעמונים, יום אחד זה התופעות. אז אתה לא בעמדה שלו. לא שאני לא בעמדה, הציבור החרדי ככלל, לפי דעתי, אני לא רוצה להתעמת כרגע עם מילר, אבל אני חושב שאת הציבור החרדי לא מטרידים בבעיות האלה. אנחנו לא משחקים בכלל במגרש הזה, זה לא מענייננו, יש לנו בעיות אחרות. מבחינה הלכתית, אז אני חושב שזו הזמרת היחידה בעולם שאפשר לצרף אותה למנחה. אתה יכול אגב לשמוע. לא, אין פה בעיה של כל בישה ירבה מבחינתך. שמעתי שאלה הלכתית מעניינת. מבחינתך אין לך בעיה לשמוע אותה שרה. אבל אם נהיה טיפה, אם טיפה נהיה יותר רציניים, יש עניין במחאה. חובה על יהודי אם הוא רואה דבר לא טוב למחות. אבל יש את אותה מצווה
גם לא למחות אם לא שומעים. אני חושב שבשבועיים האחרונים נעשו טעויות, אנחנו משחקים לידי הסונים שלנו, וזה לא פותר שום חילוני שמשתמש בביטויים אנטישמיים כלפי החרדים. אסור גם להוציא את הצד השני, בסדר. אבל אני מבקש שאתם החילונים, כן. אל תיפלו במלכודת שכל בוקר תומן לכם איזה עסקן זה או אחר. הוא מודיע שהוא מתנגד, וכולם קופצים ומתנגדים. חבר'ה, אף אחד לא במשחק הזה. עכשיו אני רוצה להרגע לכם, על קו הטלפון נמצא גדעון אלטשולר, שהיה מזכ"ל התחייה לשעבר, שבעצם מראה שהעניין הזה הוא לא רק עניין של דתיים, העניין של ההתנגדות לקהילת ההומואים והלסביות, איננה עניין של דת בלבד. ערב טוב לך, מר אלטשולר. ערב טוב. מה אתה רוצה להגיד בעניין הזה? איזה תרומה אתה רוצה לתרום? קודם כל שצריך אירוויזיון בירושלים, ואסור לוותר על זה לאף אחד. אמר זה. יפה. ובאשר לדת האינטרנשיונל. אבל מצד שני, אני לא מבין את ההערצה הזאת, א', שאני רואה כאן על יד השולחן, לקהילה מסכנה וחולנית, לא נורמלית, לא נורמלית, לא נורמלית. שמע, אתה מדבר על המתנחלים. עד שהוא לעבר זמנך מזמן כבר. כן, רגע, בואו ניתן לו... קהילה חולנית ציונולוגית. שמי לכם שזב, אתה חייב להתמודד גם עם הדעה הזאת. אתה חייב להתמודד גם עם העמדה הזאת. רגע, אתה מסכן. רגע, רגע, מנחם שזב. מנחם שזה, אפשר להפתת לשמוע גם, אפשר לשמוע גם את העמדה הזאת. אפשר, אבל אתה יודע, רגע, הנושא הזה הוא סובלנות. הנושא הזה הוא סובלנות. בוא תהיה סובלנות. אתם לא יכולים, אתם לא יכולים בשם הליברליזם. משפט סיום. מדובר באנשים מסכימים. משפט סיום. חבר'ה, רבותיי, לא. מנחם, אני לא מסכים לזה. מנחם, אני לא מסכים לזה. משפט סיום לגדעון אלטשולר. רגע, מילה אחת. מילה ציום. שירה של סריסים זה דבר בתרבורים. תודה רבה לך, מר אלטשולר. עכשיו אני רוצה... לא, אני עכשיו רוצה לשאול את עופר נחשון שאלה אחרת. חבר'ה, אני רוצה להתקדם בדיון, העמדות פה ברורות לגמרי. העמדות פה ברורות לגמרי. אני רוצה, תשמע, אני... רגע. מנחם ודנקנר, אני נגד כל מילה שאלטשולר אמר, אבל אתם לא יכולים בשם החופש והחירויות והליברליזם לסתום את פיו של אדם שלא מסכים. אם הייתי אומר לו שהוא רקד במוסקווה לסטלין, זה היה בסדר לסתום לו. אני אסתום למי שאתה רוצה, אתה תסתום למי שאתה רוצה. יש לכם ביניכם חלוקת עבודה מאוד מעניינת. עכשיו, אני... שאלה אחרונה... חבר'ה, לא, אין שום הערה. עכשיו רק עופר נחשון. עכשיו רק עופר נחשון רוצה לשאול אותך בתור שדרן בכל ישראל. תראה, אתה אחר הצהריים אמרת לנו בשיחה מוקדמת, שנייה, דבר מאוד מעניין, אמרת, היעד הסופי שלנו, שלכם, של הקהילה ההומוסקסואלית, הוא כיבוש התרבות, כך אמרת. עכשיו, מקובל בהרבה מדינות במערב, שההומוסקסואלים הם מוביל תרבותי. למה אתה מתכוון כשאתה אומר לכבוש את התרבות? הציטוט שלך הוא לא נכון, לא אמרתי שהיעד הוא כיבוש התרבות, אמרתי שהקהילה בהחלט תופסת את המקום שמגיע לה, בתרבות הישראלית, בגלוי. זה הרבה יותר לפחות מכוחה המספרי הידוע, מדובר על 10% מהאוכלוסייה, זה הרבה יותר מבחינת ייצוג, מבחינת בולטות, מבחינת השפעה תרבותית. אני רוצה לומר לך שהבולטות וההשפעה התרבותית שאתה מדבר עליה היא עדיין מינימלית כאן בארץ. היא הרבה יותר קיימת ובולטת בחול בארצות אחרות. אצלנו זה רק מתחיל, החשיפה רק מתחילה של הגייז בעמדות המפתח. הם קיימים בעמדות המפתח, הם פוחדים לצאת. דנה מובילה את זה בגאון ובססון קדימה. יש לה את האומץ לעשות. אם אתה רוצה שוויון, למה? שבשבועיים האחרונים יש תהליך של הרבה מאוד חוזרים בתשובה בעקבות התהליך התרבותי. זה בעצם מה שקורה, תגידו תודה לדנה. תודה רבה, אנחנו עושים לה. אני לא מבין דבר אחד, אם אתה רוצה שוויון בבני אדם, למה אתה צריך לכבוש עמדו? טובי לפיד וכל החברים הנכבדים, אתם יכולים להמשיך לשוחח, אנחנו צריכים להיפרד. תודה רבה לכולכם, בשבוע הבא יחזור ויהיה כאן ניסים משל, להתראות. שוויון בעמדו.